שאלה מספר 14, יש לנו נתוני משכורת ונתוני שווי רטן, ואנחנו נדרשים לענות מה סכום הנטו. לצורך כך אנחנו קודם כל נשווה משכורת, שווי רטן. אנחנו למעשה נחלק את שני הרכיבים בין ברוטו למס, כן, שהמשכורת עומדת על 6,200. סליחה, 6,329 שקלים, ושווי הרטן עומד על 105 שקלים. סך הכל הברוטו למס עומד על 6,434 שקלים, לבין תשלומים. עמודה חשובה, אנחנו למעשה מחלקים את הרכיבים. אוקיי. עכשיו אנחנו עוברים לשלב הבא. בשלב הבא אנחנו מחשבים את המס על הברוטו למס, 6,434 שקלים פחות 5,280, שזה למעשה השלב הקודם או המדרגה הקודמת אם תרצו, כפול 14% ועוד 528 שקלים, שווה סך הכל 689 שקלים ו-50 ושש אגורות, זה למעשה המס התיאורטי. מהמס התיאורטי אנחנו נפחית את נקודות הזיכוי, מדובר באישה, אין לנו דברים מיוחדים לגביה, לכן 2.75 כפול 218 שווה 599.5 זיכויים. מס לתשלום, המס לתשלום יעמוד על 90 שקלים ו... 6 אגורות. אז זה למעשה נתוני המס. נשאלנו את הדבר הבא, הדבר הבא נשאלנו על הנטו. הנטו הוא תמיד התבצע לגביו חישוב מהתשלומים. אז אנחנו ניקח 6,329 שקלים, נפחית מהם את המס, אפשר כבר בשלב הזה להגל, ונקבל 6,239 שקלים. זה למעשה הנטו לתשלום, התשובה הנכונה היא תשובה ד'.